פיחו, תוציא את הסלע הזה. מוציא לך כל סלע, אני מוציא לך. לאט, לאט. בוא אנחנו נעשה ככה והם יעיפו את החול, מה אנחנו? מה אתה אומר, עמוק, אה? וואלה, אני קובר לך פה קרנף. מספיק עמוק לדעתך? לא יודע, באיזה עומק עוברים בדרך כלל? אני יודע, 10 מטר. איזה 10 מטר? 10 מטר, זה נראה לי מספיק עמוק. חצי מטר גג ותצאו משם. לא ישנו 3 ימים, אבל בכיף. אני שמח שאתה נהנה, סמוכה. ממשיך ליהנות. מעניין. לא נראה לי שיוסי יאהב את זה. שיחפור בעצמו, אני גם הוא. מה קורה, אחי? הכל בסדר? בוא נער שלי איזה שליחתה, הורדת עליו, הרגת אותי. אל תתבאס, זה היה בכוונה. זה היה בכוונה? מה קרה לך? איזה בכוונה? צוחקים איתך. מה, אתה מפחד ממנו? הוא לא נוגע בתולעת, זה נגד הדת הטיבטית שלו. זה מסריח. גול רקוב. בוא'נה, איזה גועל. זה אסון אקולוגי הדבר הזה. הכל תולעות. אז מה הנזק, יניב? אנחנו צריכים לדאוג להספקה במיידי או שנשרוד את הנגלה הבאה? נראה לי שיהיה בסדר. אם לא נמות מהריח קודם. איזה ריח? יאללה, לחסל את הבסטה. מה זה? טרנזיסטור, קיבלתי. השתכללנו, אה? הייטק. הייטק שמייטק, בינתיים זה לא קולט כלום בחור הזה. אדם, תיאמניה, תן יד. נו, יחר, זה המ"פ. היי. היי. מה קורה, אחי? אתה מסומם? לא, אני... גמורים מהעייפות, מה? שיעשו כמה שפחות היום, שינוחו קצת. אוקיי. יאללה, חבר'ה, גומרים הולכים. אני לא חושב שזה עמוק מספיק. אמרתי לך. זה בסדר גמור. לא, זה לא בסדר. יניב, אתה רוצה להגיד כמה מילות פרידה? קשה לי מדי. אתה רוצה שאני אתחיל? כן, המנהל. הייתן פרות טובות ועופות. ועופות. אמן. יאללה, תעיף את הסרחון הזה פנימה. תראה בוא שנייה. בסדר, תוריד לחץ. ליאור ואני צריכים לצאת לאיזה שעה. לאן? בקשר למודל מחר בלילה, אנחנו צריכים לבדוק את השטח. לא עשיתם את זה לפני שבוע? כן, אבל משהו לא מסתדר לי שם בכיוונים של העמדות. אז אולי אני אצא איתך, אני אשמח להתעבר מאחור הזה לאיזה שעה. תביא את המיידר שלך. לג'אגר לא אכפת. ג'אגר. מבחינתי זה בסדר. תשמע, ליאור כבר מכיר את השטח, זה יקצר את הזמן. כשאנחנו קצת, הם שפוכים. אנחנו לא רוצה לראות אותם עובדים על הציודים כל היום. אנחנו נחזור עוד שעה בערך. פעם הבאה, מה אתה כזה מבואס? יאללה, ליאור, בוא נזוז. תגיד לי, מה אני נראה לך? משוויץ? כן, רגע. אדמן. נודניק. מה אמרת? נודניק!
זה אונס המפקד. זה לא נורמלי, ליאור, אני זורק חיילים לכלא על דבר כזה. תתרכז בבקשה. לא מאמין. מה לעשות? אני פרוע. יואו, שפן. אבל הוא מסתכן. זריז, נו. יכול לסגור את הפה אופיר. באמת להשתין. סרבק השלפורית הזאת, התארגנו לי איתי יוסי. אז את עושה את זה, כן? את מזמינה אותו לצאת איתך, שיהיה לך עסק איתי, ברור? וואי, אני מה זה מתה מפחד? שהוא מתה מפחד? מה מתה מפחד? יאללה, את הכי הורסת, מה קרה לך? במקרה הכי גרוע, שילך לעזאזל. קולטת? היי גולדי! יאללה, מחכים לי. היי בני. היי אופיר. מטורפת. מה העניינים אופיר? סבבה. נראית נורא טוב. שמתי עדשות. גם אתה, מה, עשית משהו עם השיער? אז מה שלום כולם? בעיקר קפואים. מה, חזרתם הבוקר, לא? כן. אל תשאלי, התקלקלו המקררים, כל הבשר נרקב. תגיד, אתה יודע איפה ג'אגר? הוא פה אולי? איפה יוסי אמרת? יצא עם ג'אגר לשטח המודל, הם כבר חוזרים. מה, הם לא עשו את זה כבר? הייתה איזו בעיה אתמול, הם כבר חוזרים. טוב, אני בפנים. תגיד, יש לך את המפתחות של החדר שלכם? זה על המשקוף של הדלת. מצוין. טוב, אני אהיה עסוק, אז אל תפריע לי, אוקיי? אוקיי. תצטרך משהו? אתה יודע מה? תגיד לטבח האלילי שלכם שאני פה, אני בטח אהיה רעב אחר כך. מה, כבר? אל תחמין עצמך כל כך. איפה זה?
זה טרנזיסטור שאמא שלי קנתה לי. מעניין אם הוא קולט פה. יו, ריטה. אני לא מאמין שמשתחרר עוד מעט. מתכונן לעשות הרבה מילואים. למה אתה לא משתחרר איתי, תגיד לי? ניסה למזרח. אתה נדבק לצבא הזה. כבר תפסת קצין. אתה פשוט לא יכול בלעדיי, אתה יודע. רגע. עמוד באור ולא מצב. עד מתי תמשיך לברוח? כזה הומו בטעם המוזיקלי שלך. הגעתם לשידורי כל הסטרייט. על הקו יוסי, גבר מסוכס, מ"פ ואוכל בתחת, שמבקש לשמוע את מאיר אריאל. ספר לי קצת על רגעי הפחד, קל הרבה יותר לזיין בתחת. אז מתי אליי תוסיף לרוץ לנשמה. בנטייה הטבעית שלי, אתם יודעים, אני רק עם חירניקים. אבל הפעם אמרתי, עונג, אם אתה טייס, אני מתרוממת. עונג, מה זה עונג? ככה קוראים לו? נשבעת, עונג משהו. נורא חמוד. בבודהיזם הטיבטי זה דווקא שם טוב להמשיך להתגלגל איתו הלאה. אוי, כמעט שכחתי. הבאתי לכם סרטים. אני מקווה שתאהבו אותו. אדם, תראה, אולי יש איזה סרט טיבטי בשבילך. תביא נראה. זה אני והחבר'ה. מה אם מת לתקוע 2? שליחות חרמנית 3! אני צריך אותך. חופשיים. פח, הכל פח. די, תגיד לו שאין מה לאכול היום, מטבח סגור. תירגע רגע, מה חסר לך? נו, מה לא חסר לי? אין פה שום דבר טרי, חוץ מכמה עופות שנשארו. רק שימורים. הכל מסריח. מה עם סושי לוף? תעשה לו סושי לוף, אתה יודע שהוא אשכרה גומר מהסושי לוף שלך. שילוב. יהיה בסדר. חדד, תפתח לי 10 לופים. נדב, תרתיח לי מים לאורז. יהיה בסדר, אתה יכול ללכת. יאללה, ביי ביי. רגע, אתה רוצה לעזור לי? תקטוף לי סבי טיבול בגינה. חדד, תזיז את התחת. אתה יודע שהתחפשתי לשפן לפני איזה 2 שנתיים? אתה חייב לראות את התמונה הזאת, אתה מת. עם אוזניים כאלה. שיט, מה הוא עושה פה? רוצה לעמדות שמירה, תראה שאף אחד לא מעונן שם. די ליאור, אני רציני. אמרתי לך, ליד הגזר. זה פיקטיבי, אבל הנשמה ממשיכה הלאה, לעוד עולמות. תראה לי, מה את עושה כאן? היי. אתה יודעת איפה יואל? לא. יוסי, שנייה. יוסי, חכה רגע. יוסי, שנייה. יוסי. אני מבין שגם גולדי כאן. תגיד, איפה ג'אגר? הוא לא חזר איתך? כן, הוא מסתובב בעמדות. למה?
אתה וג'אגר, אתם קרובים, נכון? מה זאת אומרת קרובים? מה שמעת? נו, שאתם מין זוג כזה, לא? מה זאת אומרת? נו, פשוט אתה חבר שלו, ואני די מחבבת אותו. וחשבתי להזמין אותו לצאת, אולי, מתישהו באיזה סוף שבוע. אני לא יודע... את בטוחה זה מה שאת מרגישה? לפעמים חיילות חושבות שהן מתאהבות במפקדים שלהן, אבל בעצם זה קצת אשליה. בגלל המדים והדרגות זה יכול להיות נורא מבלבל. אין סיכוי שאני מבולבלת. אני בטוח מרגישה אליו משהו. מה? ג'אגר מקסים, לא? אל תעלב. אבל הוא לא כמו כל הגברים. וזה לא בגלל שהוא חתיך ויפה והשפתיים שלו טוב, זה גם זה, אבל זה לא רק זה. זה... פשוט באמת יש בו משהו אחר. הוא אחר. נו. כנראה שפשוט יש לו את זה. אתה יודע אם יש לו מישהי? יוסי, מה אתם... הייתם פה כל הזמן? לא, הרגע הגעתי. הכל בסדר פה בחבצלת? הכל בסדר גמור. אם בסדר, למה גמור? למה לגמור עם זה? תגיד בסדר גדול. היה בסדר? בסדר גזוז. בוא נלך לאכול. איפה נעלמת? תגיד לי. צריך לבדוק את מה שאתה... בחייך, בסדר, אתה יכול להגיד איפה אתה? כל הזמן נף פחד. נו, אמרת לו? זה גול, אני חייבת לחפוף. אולי תבוא איתי. לא יודעת, עוד לא ראיתי את ג'אגר. פליז, נו, את חייבת לעזור לי. אני אפר אותך קצת. את לא יכולה לבוא אליו כך. מה אתה עושה? 5 דקות אמרתי לך. 5 דקות. ככה חותכים תגיד לי? תביא. אמרו לך שאתה נאצי? אני אומן. אומן נאצי. טוב, לך תבדוק אם יש לחם על השולחנות. תסתדר פה לבד. אני מת מרב. יניב! רגע! אבל קרה משהו שבאת בשביל האוכל. בטח קרה, חדשות טובות. אקשן. מנה ראשונה, בבקשה, קליפורניה רול, נוסח חבצלת. בבקשה. גאון. פשוט גאון. מה עושה פה? אין לי מושג. בטוח? מה זאת אומרת? אני יודע, הייתה עם יוסי כל הבוקר, הוא לא אמר לך כלום? לא, לא חושב שהוא ידע. זה כבר יותר מהתראות על כניסה לאזור. הם כבר בתוך הרצועה. היום הם נכנסים, וכמו שזה נראה עכשיו, אתם הולכים להתעכב. אלה החדשות הטובות שלך. יניב, תביא עוד מסה שקימי הזה. מה, לא טובות? מלחמה זה תמיד טוב. ריח הבשר החרוך על הבוקר. מה קרה לך? תשתחרר קצת, מה קרה לחוש הומור שלך? אתם הולכים לטחון אותם הלילה, או שכולנו נאכל אותה בגדול? עוף בגריל עם חגיגת עשבים מקומיים ופירה ג'ינג'ר. יניב, אתה לא משתחרר, בין אם זה מקובל עליך ובין אם לא, לא בקורדון בלו ולא בטיח. שמעת? אתה מבטיח? מבטיח להזמין אותך למסעדה שלי, המפקד, בעוד כמה שנים. צרפתית, לבנונית, חבל על הזמן. יש קרמה רעה בשולחן הזה. מה זה? צבעים באורה שלהם. רע מאוד. אומר לך, יולי, יש גבול לכמה שאתה יכול ללחוץ אותם. 3 ימים הם היו תקועים עכשיו בתוך הבוצים היפים. אני ממש לא חושב שצריך להוציא אותם שוב. תגידי, מה, אתה נהיית לי הומו? מה זה התסיסיות הזאת? מה, אתה אימא שלהם?
חקירה למגע, שכחת? לא שכחתי, ועדיין אני אומר לך. רק עכשיו חזרנו, ועם כל הרצון הטוב שאני בטוח שיהיה להם, הם גמורים, אי אפשר יהיה לתפקד ככה. חוץ מזה, יש ריח מלא הלילה. יראו אותנו בטורקיה, למה שלא פשוט תפציצו אותם מלמעלה? אני לא מאמין שאתה מביא לי את הקטע הזה עם הירח המלא. ירח מלא, ביג פאקינג דיל, ירח מלא. תכף תגיד לי שיש נסיקה של מרקורי. לא בזין שלי עוד איזה מערב הלילה. תביא מערב, אחי. אבל משהו טראומטי, כבד. לא שכחתי למה הלכתי לקרבי, אחי. שוכב 3 ימים במערב, ואין מה, אז דופק את האדמה, כל יום אוכל קבנוס עם שוקולד. רק חסר יביאו לנו פה איזה מלצרית שתגיש לנו קפוצ'ינו קר, ואנחנו כמו המתרוממים האלו משנקין. כאילו, מעניינים אתכם המיוחדים שלנו להיום? חיו, והשתמות בלבנון. היית מת לזיין כמו המתרוממים בשנקין. מזיינים כמו שלא תזיינו כל החיים שלכם. תגיד, החטיפו לך, אה? באמת שמתי לב שאתה הולך מוזר. מה זה הדיבורים האלה? מתרומם, לא מתרומם, שנקין, מה זה השטויות האלה? סתם, צוחקים, אין לחץ, מה? מה מצחיק בזה? תגיד, פסיכו, מה אתה היית עושה אם אני הייתי אומר לך שאני מתרומם? אפשר לדבר איתך דוגרי, המפקד? תפשיק. אחי, אתה יפה כמו בחורה, ברור שהיינו מזיינים אותך. דיברתי עם הקמה, נכון? אמרו לי שזה עכשיו כבר לא רק חדירה, נכנסו לתוך השטח הנכנסים. חשבתי שאתה לא יודע מה קורה שם. טוב, בוא נדבר על הפרטים. אפשר לגמור לאכול גונם. אכפת לך אם אני יודע על זה עכשיו לחיילים? Be my guest. חבר'ה, אנחנו שוב יוצאים למערב הלילה. אני יודע שזה לא צפוי, רציתי לנוח קצת בפעם הבאה. עכשיו תקשיבו לי טוב. זה הולך להיות מערב חם וזה לא יהיה קל. כל אחד עובר עכשיו על הציודים שלו, בודק ששום דבר לא חסר. אני לא רוצה הפתעות הלילה. אצלי עכשיו 1:10, ככה שאין לנו הרבה זמן. אמרתי לך. פוגש אתכם עוד שעה בדיוק בחדר תדריכים. יהיה בסדר, אל תדאג. חם? תגידי, גולדי, לא אכפת לך שהוא נשוי? נהפוך הוא. אני פה מותה כדי ליהנות, לא כדי להתחתן. את אוהבת אותו? השתגעת? מה קרה לך? תגידי לי, מה זה השאלות האלה? בטח תצחקי, אבל בתיכון דווקא נורא אהבתי בחורים כמו יואל. הקטע הוא שבהתחלה הוא דווקא ניסה לשחק אותה הגבר הרגיש, מתחשב בצרכיי חלק. למי יש כוח לפורפליי? אמרתי לו, אתה דגדגן תשאיר לי, אתה תתרכז בעבודה שלך. תפמפם. ומה הוא עשה? ברור שזה מה שהוא הכי רצה לשמוע. כן? טוב, אני לא יודעת מה להגיד לך. אני מחפשת היום משהו אחר. מישהו גברי, אבל גם עדין, שיחבק אותי וילטף אותי וינשק אותי בכל הגוף. כן, אבל בסוף הוא תוקע אותך, לא? די כבר! די לרדת עליי. אני לא יורדת עלייך. תראי, אני מבינה לגמרי מה את אומרת, אבל אני החלטתי. אני מעכשיו שוכבת רק עם מי שאני אוהבת. ואז זה צריך להיות מושלם, עם אמבטיות קצף ונרות ומוזיקה ורומנטיקה ושמפניה, והכל לאט, לאט, לאט. תראו, שלה נעלמת. סתם. טוב, אני יודע למה המאגר הגיע. למה? מערב. מערב? אתה בטוח? זה זין. טוב, תדבר עם יוסי, אני צריך להחליט את השמירה. טוב. ביי. ביי.
את יודעת גבולות את. בוא'נה, אנחנו חייבות להיפגש באזרחות פעם. נדלקת עליי, חופשי, אבל הג'אגר יותר. שונא. יאללה, תני נשיקה. אז מי יש הזיפה הכי יפה בבסטה? אני? יפה. הוא לא פה. אז תחכי לו. לא, מה קרה? חתירה למגע, שכחת? ביי. ביי, בייבי. סמוך, איפה הדיסק של האסטרל? בצים עידן שלי, מתחת למיטה. כל דיסק. נגון, נלמד עושה בו. עולים עליי. תמיד שיקה. כמה אלימות, כמה עצבים, באיזה רחמים גדולים אני מפנק אותי. כולם סובלים מאהבה מאוד, תתחנני אליי היום בלילה, תבכי עליי הרבה. כמה שקשה אני תמיד מרגיש שזה עוד כלום, שיש הרבה יותר נמוך. אני נבהל ובורח, אני לא יודע להיות שמח, גם לא להיות עצוב. עולם קשוח, אני יכול עליו רק עם כוח, רק בביטות למוח, שישרף הכל בלחש, תתחנני אליי, תתחנני אליי. לחלון שלך הייתי מנגן, עם גיטרה ופרחים, דמעות וגשם. מה אתה עושה פה? לא נשארת לקינוח. יוסי! יוסי! המג"ד מחפש אותך. כבר מגיע. היי. נוחה המיטה שלי? סליחה, לא ידעתי שזה שם. בסדר, מה קרה לך? אוהבת? לא מכירה. נראית פיצוץ היום. גולדי הפרה אותי. זה לא יותר מדי? ממש לא. אבל את לא צריכה את זה. אני מחכה לג'אגר, אתה יודע איפה הוא? לא. טוב, נראה לי שאני אלך. שנייה, אני חייב לדבר איתך רגע. מה? אני לא חושב שיש לך סיכוי איתו. עם מי? עם ג'אגר? אני פשוט חושב שאת לא הטעם שלו. מה? מאיפה אתה? הוא דיבר איתך עליי? הוא אמר לך משהו? לא צריכה להיעלב מזה. אז מה אם את לא הטעם שלו? זה רק מעיד עליו. יעלי, אין אחד שלא יוצא אותך.
you feel special, that you're like no one else, but then you're lonely. לך כל כך טוב. Need someone to help, but then you're lonely. אופיר? מה אתה עושה? מה, זה דפוק? Then you need someone to help. איך יכולתי לשכוח? את שוכבת רק מתוך אהבה. תגידו מה, אתם דפוקים? יש לכם מערב הלילה, תחזרו לעבוד. ג'אגר? ג'אגר? היי. היי וביי, אלי, את לא יכולה להיות פה, את חייבת לצאת מכאן. אני רוצה להגיד לך משהו. תצטרך לחכות. אבל ג'אגר, אני חיפשתי אותך. מפריע לי. אוי, מה קרה? נכנסתי מהשוליים. תזיזי את היד, תני לראות. זה פה. אוי, שיט. מה עכשיו? נפלה לי עדשה. די כבר. זה מרגיע אותי. אתה מביא לי תקריז. מה זה בכלל? זה היה של אמא שלי מהונגריה. פלייסטיישן הונגרי. במבה, מאכל האלים. בלי השקית. מה קרה לך? את יודעת כמה רעש זה עושה?
עזוב אותה, טמבל, מאיפה היא צריכה לדעת? בנים, לא לריב. הנה, זה לך. תפתוח פה גדול. זה בשבילך. בואי, זזים. רק תן לי כמה דקות לגמור למלא להם את הצ'וקולוקים. אין זמן לצ'וקולוקים. תמצאי את החברה שלך, תאספי את התחת הגדול שלכם, תגיעו לרכב. אני מחכה. יאלי, אנחנו חייבות ללכת. שנייה, רגע, נפלה לי עדשה. מצאתי, הנה. אין זמן, יואל משתולל כבר. טוב, תני לי להגיד שלום לג'אגר. ביי, שמע, פוצי מוצי. נו, בואי, יואל. ביי. אני בגב שלה כל הלילה. אל תדאג. נראה לי מודע. זה בסדר. בסדר גדול. יפה. יאללה. מה המרחק לכפר אמרנו? אתה מוכן להתרכז? עברנו על זה כבר 100 פעם, אתה יודע את זה בעל פה, די. לא תהיה כזה שענן. צודק. תגיד, יוסי. אתה תישאר איתי אם תיכרת לי רגל? זה דווקא יכול להיות נוח לתנוחות מסוימות. ומה אם גם הפרצוף שלי יישרף לגמרי ורק עין אחת תישאר? זה תלוי, עם ריסים או בלי? בלי ריסים, בלי גבות. הפצוע האנגלי סטייל. טוב, ליאור, די, אני לא שלא מדבר על זה ככה. לא באמת, מה עדיף? שאני אפצע ככה או שאני פשוט אמות? תספיק. מה אם אני אמות? מה אם אני אמות ועוד לא אמרת לי היום שאתה אוהב אותי? מה אם אני אמות כי במקום לעבור לפול הערב תחלט להיות נודניק? סליחה? ספר קצת על רגעי הפחד. קל הרבה יותר לזיין בתחת. ליאור, די, מישהו יכול להיכנס. שכחתי, זה יותר מדי הומואי בשבילך. בוא נלך על משהו יותר גברי באמת. שוב אני מוצץ כיוון. לא להתבגר כבר. מה אתה רוצה ממני? אני מצטער שלא קל עם זה, אני מצטער שאני לא מפתיע אותך בערב חטיבה עם איזה טבעת מחורבנת. מצטער, זה לא פאקינג סרט אמריקאי. Yes, sir. No problem, sir. Let's go kill some Charlie, sir. אידיוט. Sir, do you wanna fuck with me, sir? sir? תקשיב לי עכשיו, תקשיב לי. לא, תקשיב לי, אתה עכשיו. את החופשה הבאה אנחנו לוקחים ביחד באילת ואנחנו מבקשים חדר אחד במלון ומזמינים איתה זוגית. קינג סייז, קווין סייז, לא אכפת לי. כי נמאס לי לחבר מיטות, אתה מבין? די, אני לא רוצה לחבר מיטות יותר. וכשאני משתחרר אני מספר לאמא שלי ואתה בא איתי לפגוש אותה ואת אבא שלי ואת הכלבה שלי מצידי. כי נמאס לי, אתה מבין? די, נמאס לי. זה הסידור. אני מזכיר לך, אף פעם לא הבטחתי לך מתי זה הולך להיות אחרת. אז יש לך שתי אופציות, או שתחי עם זה או שתצלם מהחיים. זה לא הולך להשתנות בקרוב.
לזה ולזה. תגיד, אתה אידיוט, אתה רוצה לנצץ עד דמשק? סליחה, המפקד. מה קרה לו? כולם לקפוץ. כנראה שלא הפנמתם עד הסוף את העובדה שזה הולך להיות מערב חם. נראה לי שחשבתם שאני הולך לחלק לכם סמיכות ושוקו, וזאת לא הייתה כוונת המשורר. מה שאני התכוונתי לומר במערב חם, זה שמאוד יכול להיות שיהיה לכם קר. קר כי אתם מאבדים דם, ואתם מאבדים דם כי סמוך ניצץ עם השעון, וססי החליט לצאת עם אלונקה שבורה. אני יודע שאתם מעפים, אני יודע שלא כולם מבינים למה אנחנו יוצאים, רק היום חזרנו. אבל לא תמיד אתם צריכים לדעת את הכל. אני מבקש מכם, תעשו מאמץ. תעשו מה שלימדנו אתכם לעשות. תהיו מקצוענים ותהיו ערניים, כי אין לי שום כוונה להכיר את האימהות שלכם בקרוב. לא היום, לא מחר, אולי בעוד כמה שנים בחתונה שלכם. אם תזכרו להזמין אותי. יאללה, מספרי ברזל להתפקד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 באחרון. נפגוש אתכם עוד רבע שעה בדיוק ביציאה מהמוצב. תחברו איתם שוב פעם לציודים שלהם. לא, תעשה משהו עם השחרה שלך. זיין אותי וזהו. תגיד לי, מה הבעיה שלך? מה הבעיה שלי? הבעיה שלי שמאז שאני מכיר אותך, כולם חושבים שאתה כזה חמוד וכזה מקסים, שאתה חושב שמגיע לך הכל. אתה כל היום בתחת של יוסי, אתה מזיין את יעל למרות שאני יודע שאתה לא שם עליה. אני אוהב אותה. מה כל כך מצחיק אותך, מפגר? אתה חושב שאתה יותר טוב ממני? פירוש, תגיד לי, מה קורה לך? יעל היא חמודה, אבל אני לא מזיין אותה. אני לא מזיין אותה ואני לא רוצה לזיין אותה. אדמס! חיילים מוכנים לפקודתך, מ"פ. כדאי שתגיע. ליאור? מה? כלום, לא חשוב. מה אמרתי לך? No news, good news. יש כאן אחת שחבר שלה כל הזמן בצבא והיא לא גומרת. בטח נורא קשה להם לפתח אינטימיות. תמצא לה מישהו שיודע לזיין, תהיה לה אינטימיות.
בטוח מזיין מהצד, שתזדיין גם לי מהצד. כולם מזיינים מהצד. סתם, אומרים לי יותר גבר. נגיד, פאפאי או פלוטו? פלוטו. פלוטו או ונדאם? פלוטו. קבנוס עם שוקולד. ביס. אח שלי, אתה מפסיד. אחלה שילוב. בטוח. תגיד, תמיד היית כזה בררן בקשר לטעמים? האמת שזה רק מהצבא. אתה יודע, זה מסדר לי את הראש, יש לי פינה בכל החרא הזה. וואלה. ביס קטן. תסתכל על הירח, ליאור. תראה כמה הוא קרוב. מה, ישנת? מה פתאום ישנתי? אז מה אמרתי? את אוהבת אותו כי הוא יפה כמו מלאך, עדין, לא בהמה כמו שאר הגברים. שנראה לך שיש לו חבילה רצינית. זה חלמת. שרון סטון או מישל פייפר? פייפר. פייפר או יעלי? מה? ראיתי איך אתה מסתכל עליה. שתלך להזדיין, היא לא מעניינת אותי יותר. חצי שעה לצריכה. ליאור, קיבלת? קיבלת? קיבלתי. אני מצטער אם הייתי לחוץ קצת קודם. קצת? זה לא חשוב עכשיו. נקרא שכולם בסדר. אני מודיע התקפלות, תקפל את המערב. קצתות על הראש, סריקה, שוקף, שוקף, שוקף. תראה לכיוון העצים! חתן! וזה משהו? לא מפה! זמביה, כאן 64. שמעתי פיצוץ מכיוון 65. מה קורה שם? אתם יודעים משהו? 65, כאן זמביה, תענה. 65, תענה לזמביה. 65, כאן זמביה, מה קורה? לא, תן תראו לכיוון החורשה! מספרי ברזל להתפקד! ברזל להתפקד! ברזל להתפקד! 1, 2, 3, 5, 4 חסר! מספרי ברזל להתפקד מההתחלה! 1, 2, 3, מי זה 4? ג'אגר המפה! 6, 4 חסר! 6, 4 חסר! 8, 4 חסר שם בצוע! 10! סמוכה! פה, תמשיכו! הלאה, תמשיכו בצד! סמוכה, תורד לגן האלה! סמוכה! ידים על חלויד! ארתם! חובש! איפה החובש של מודם? ארתם! זמביה, כאן משנה, דפקו לנו את הצורה. ישבנו על מיטן כל הלילה, יש פרחים. 65, כאן זמביה, מה קורה? כמה פרחים יש? צריך פינוי, צריך פינוי, אני חוזר, יש לי פרחים, צריך פינוי, צריך דרדר לטובתי. מי הפרחים? ג'אגר בסדר? אני חוזר, צריך פינוי,
צריך פינוי, יש לי פרחים, צריך דרדר לטובתי. אני חוזר, דרדר לטובתי. חדד, אתה בסדר? אל תדאג, זה תהיה בסדר. חדד! ציחו! מה לעשות? תגיד מה לעשות. תלחץ חזקה תעזוב, בסדר. תעצור את הדימום. ליאור, אתה שומע אותי? ליאור, אתה בסדר ליאור? דבר איתי. תגיד לי איפה נפגעת, אני לא רואה כלום, איפה נפגעת? קרקע 65, מזהה כחול 6632. מסוכה הבא, אני שומע אותו. איפה לזלזל המסוק? 100 מטר מערבה לכחול מסמן לך שמיניות. מבשרת כאן 65, האם מזהה שמיניות? ליאור, איפה כואב לך? תגיד לי שאני אוכל לעזור לך, איפה כואב לך? חבק אותי. אני לא יכולת לדבר. אתה אוהב אותי? אל תהיה אידיוט, בטח שאני אוהב אותך. זה כמו סרט אמריקאי. פאקינג סרט אמריקאי. המסוק כבר מגיע, שלא ירדם. מדבר? ליאור, אל תירדם. תחשוב על דברים טובים. תחשוב על המזרח, אני אבוא איתך. תחשוב על אילת קווינסייז, אני מבטיח. ליאור, תתעורר. ליאור, תתעורר. ליאור. ליאור. אין הדופק. ליאור, המסוק הוא כבר בא. תחזיק עוד קצת זמן מהמעמד, עוד קצת תיקחו אותך לבית חולים, אתה שומע? ליאור, אני אוהב אותך. ליאור. אני חושב שהוא מת. קודקוד זמביה, כאן קודקוד 65. קבל, יש לי 4 פרחים. משנה שלי פצוע קשה, ממתינים לדרדר, אני מתחיל פינוי במיידי עבור.
הכרתי את אדמס אתמול. הוא אומר שתקבל צל"ש. מה עם יניב? חי. בוא נגיד סושילוף, הוא כבר לא יגלגל. אז מה, התאוששת את הילד, אה? את באה? ורדלה, תכירי, זה יוסי. הוא היה המ"פ של ליאורי. תודה שבאת. הוא אומר שליאורי היה המ"מ הכי טוב שהיה לו. הוא אומר שכולם אהבו אותו. כל החיילים אהבו אותו. שבו. זה נכון, את יודעת? כולם אהבו את ג'אגר. סליחה, את ליאור. אנחנו קראנו לו ג'אגר כי הוא היה כמו כוכב רוק. גם אני אהבתי אותו. מאוד. ניסיתי להגיד לו את זה ביום שזה קרה. אני חושבת שגם הוא אהב אותי, אבל הוא לא הספיק להגיד לי. זה מצחיק, את יודעת. פתאום אני מבינה כמה מעט ידעתי עליו. כל אחד היה תמיד עסוק בעניינים שלו. מי חשב שלא יהיה זמן? לא יודעת, הוא אף פעם לא דיבר. גם כששאלתי, הוא תמיד היה כל כך דיסקרטי. אני מנסה לחשוב על הילד שלי, ואני לא יודעת עליו כלום. לא ידעתי שהייתה לו חברה. לא ידעתי עלייך. כשאני חושבת על זה עכשיו, אני לא יודעת עליו כלום. אני לא יודעת איזה סרט הוא הכי אהב. אני לא יודעת איזה שיר הוא הכי אהב. בוא. מה? מה אמרת? בוא, זה שיר של ריטה. זה השיר שהוא הכי אהב. הוא גם אהב לשנות לו חלק מהמילים. כן, בוא של ריטה. בוא נפזר את מסך הערפל, בוא נעמוד באור ולא בצל. עד מתי נמשיך לברוח אל משחקים של כוח? מותר לך לבכות לפעמים, כשמשהו נשבר בך בפנים. ספר לי קצת על רגעי הפחד. הרבה יותר לפחד ביחד, וכשרוחות קרות ייסערו בחוץ, יש לך בך אש חמה. יום אחד אולי תפסיק לרוץ בין הצללים בנשמה. בנשמה
get